יודע אם שמעתם, אבל היה איזה, או עדיין יש איזה וירוס כזה שמסתובב בעולם, ושמעתם על זה? וכאילו לא הבנתי, אחד התסמינים זה כזה אובדן טעם וריח, אבל כאילו לא הבנתי מי אמור לטעום אותך או להריח אותך, שכזה לבדוק שאין לך טעם. גם איזה טעם בדרך כלל יש לנו. אבא שלה. שיר הציבור. אם תלך להתחסן, לעולם לא תחזור. אז הלכתי להתחסן.